היום הבן שלי, רבי שמואל, השם ישמור אותו, הראה לי את הסרטון של הליברמן הזה, של הדוברמן הזה, שרוצה למשוך את כולם. הראה לי את הסרטון שלו. יום ראשון הולכים לעבודה, יום שני הולכים לצבא, יום שלישי הולכים למילואים, יום רביעי הולכים לביטוח לאומי, יום חמישי הולכים לגנים, יום שישי הולכים לגנם, כל יום הולכים למקום אחר. שבת, יום החופש שלכם. מה נעשה בשבת? תחבורה ציבורית, אין, אסור, דתיים לא מרשים. בוא נתחתן נישואים אזרחיים, אין. בוא נלך בשבת לעשות סידורים, חנות סגורות, אין. חבר'ה, הוא ממשיך. אם נמאס לכם ממזג האוויר הזה, וזה מזג האוויר, אתה באת לפה, הבאת את הקור מרוסיה, נעל אבו אבוק, באת לפה, הבאת קרח, נעל אבוק, מה הבאת לפה, תגיד לי? הרגת אותנו עם הפרצוף הנפט שלך, מה באת לפה? אתה נראה כמו פוטין, פודינג, לא יודע כמו מה אתה נראה, לך הביתה, מי צריך אותך פה? מה באת לבלבל את המוח? באת להילחם בתורה? לך הביתה, אתה ולפיד ביחד, תלכו לרוסיה, תהיו מלכים שם, אולי תגנו אתכם שם, תעזבו אותנו בשקט. אחים יקרים, דעו לכם, אין לנו חלופה, יש פה מלחמה. אנשים לא מפחדים מהקדוש ברוך הוא, אני לא מבין את זה. מילא הם הטיפשים האלה שיושבים למעלה, מנסים לגרור אותך. אבל אתה מאמין לשטויות שמוכרים לך בטלוויזיה? אתה מאמין לשטויות האלה, חרטות האלה שמוכרים לך? מה, אתה לא יודע איך התורה נראית, אתה לא תרוץ ביום... אני שואל, אתה לא תרוץ, כל חילוני שאני מדבר עליו עכשיו, לא משנה איך אתה קורא לך חילוני, אתה יהודי. אתה לא תרוץ בעשרת ימי תשובה, או בחודש אלול לשמוע סליחות, להגיד סליחות, אתה לא תבוא בכיפור לבית הכנסת, לאותו בית. אתה לא תצטרך יום אחד רב שיקדש את הילדים שלך, אתה מוכן שקומר יקדש את הילדים שלך, שואל אותך שאלה. אתה לא רוצה שבמדינה שלך יהיה צביון יהודי, אני שואל אותך, אתה רוצה שהילדים שלך יהיו גויים? אין להם שום קשר אליך, אתה יודע, רוצה את זה? אף אחד לא רוצה. אז מה קרה? לישון? אסור לישון.